לכולם. לפני הקטע המדובר, אני רק אזכיר לכם שדוקטור מוסיוף לא יכול להגיע הערב, והבאנו את הצלם פלג לוי שיצלם את הערב, ושלמה יראה את זה באינטרנט. ושלמה הוא הקים את המרכז, משום שלשלמה יש אהבה גדולה לעם היהודי ולארץ ישראל ולתורת ישראל, שהיא משולבת גם בביוגרפיה שלו. שלמה הוא יליד שכונת הבוכרים, ומקטנות הוא שאב את המסורת והפולקלור הבוכרי. סבו של שלמה מוסיוף היה מקובל, חוקר קבלה ואספן של כתבי יד וספרים קבליים שרובם ככולם נמצאים פה באוניברסיטת בר אילן ונחקרים על ידי תלמידי המרכז. וכשאני בא לשלמה, אז שלמה מתרפק על זיכרונות בית אבא ועל בית הכנסת, ופיוט אחד הוא מאוד אוהב, ואבי החליט שנשאיר לו את זה היום, למרות שהוא לא יכול להגיע, אז נשאיר לו את זה היום. הפיוט נקרא אדוני שמעתי שמעך. הפיוט הזה מושר בקהילות יהודי המזרח וצפון אפריקה לפני חזרת שליח הציבור בתפילת שחרית ומוסף של ראש השנה ויום הכיפורים. אז אנחנו נשאיר לו שני בתים בפיוט הזה, והנוסח הוא נוסח יהודי המזרח, יהודי לוב, והפיוט הולך ככה. אדוני מהשירה נעבור לפרוזה. מי מזמינים עכשיו, אבי? דוקטור שלי גולדברג, שהרצאותיה הם שילוב של שירה, פרוזה, קבלה וכל טוב.